אתה חברים שלך עוד פה, נכון? כן, אני ברור. יפה, קשה גם שיבוא לפה. לא יודע, איפה אתה? קשה גם? קשה? אין לי מספר שלם. קשה, אל תבלבל את השכל. אין לך מספר, אני לוקח אותך. היה, היה. חבר את הסיגריה, חבר, יאללה, בוא. ממנו יצא בנה! ממנו יצא בנה! אני אשתה בנה! בוא! ממנו יצא בנה! בוא! אשתה בנה!